מתקדם רננה. לא יודעת. אתמול הייתה לי שיחה טובה איתה, היא סיפרה לי על חלום שהיה לה, אבל ממד, אני לא מצליחה להתקרב אליה. כל פעם שאני מנסה להגיע איכשהו, היא נאטמת. בטח שהיא נאטמת. מבחינתה כל מי שהיה קרוב אליה נטש אותה, את יודעת. משפחה שלה, האהבה הגדולה שלה, חברה שלה, כפיר. קשה לתת אמון, את יודעת. אז איך אני אצליח להגיע אליה? היא תתנגד לי תמיד, מה יודעת? יודעת מה? דווקא בגלל שמתנגדת לך, תתקרבי אליה. ההתנגדויות האלה, אני חושב שזאת הדרך שלה להראות לך שאולי יש איזה סיכוי שתהפכי למשהו מאוד משמעותי בחיים שלה. וזה מפחיד אותה פחד מוות. ולפי מה שהבנתי, היא עדיין לא החליטה אם היא רוצה לחיות או למות. היא כמו כף מאזניים שמתנדנדת כל הזמן. אנחנו צריכים עוד רק לוודא שהכף תיטה לכיוון שלנו. אנחנו נמשיך את השיחה מאוחר יותר, when nobody is listening. היי, דייגו, what's up? Besides the fact that you love an impossible love and you must let go? Stop analyzing me. Do you want to help me with my mission? What, to find your sister? Yes, but after we fight Bilar, we must start healing the people of the Holy Land. Big mission. את יודעת שבקרוב מחזירים אותו למקסיקו. מה? מתי? כן, כבר קיבלנו אישור ממשרד משרד הבריאות שם. עכשיו זה הכל עניין של פרוצדורה. וואי, אני מתגעגע עליו, אני חולה עליו. זה מתוק. גם הוא אלייך, המעריץ הסודי שלך. העניין הוא שהוא לא ירצה לעזוב, את יודעת. חוזר למקסיקו, אין לו שם אף אחד. לא משפחה, לא כלום. איך חמוד. את זוכרת איך הוא ניסה לטפס על אל אקצה שם עם הדגל של סאסוס? הדגל של סאסוס. הגדול.